מה שאת אומרת לי בעצם, בואו נחכה איזה זמן, ונראה איך כולם מתארגנים, מתארגנים, ונבדוק אותם בעוד זמן. כן, אנחנו כמה שנים לא רוצה לקחת לרצון עד אחר כך, עוד חודש ימים לפתיחת האולימפיאדה, כאן נראה האוויר של אותו נשמע ספורטאים בבייג'ינג. ואיך התגייסו פלוטו ומקיפוד ללמד את הילדים שלנו פרק ראשון במדעים. Here.